יקרים, הרגולציה המתפתחת בתנופה במדינת ישראל פוגעת קשה במגזר העסקי. היא פוגעת במוטיבציה לפתח עסקים, היא גוזלת בניהול, היא מעלה את העלויות הפעילות של העסק, והיא מאחירה את היחסים בין המגזר העסקי בינינו לבין רשויות המדינה. ביום שני, 5 בפברואר, שעה 10 בבוקר, בסינמטק תל אביב, אנו מקיימים את כנס המחאה שלנו נגד תנופת הרגולציה. אני מזמין כל אחת ואחד מכם, בואו השתתפו, היו נוכחים והביעו דעתכם.